אנחנו נגיד לך מוכן לעצור. יאללה, מוכנים. מה אני אמור לעשות? רגע. שים לב, שים לב. תלחץ. לוחץ. אבל רגע. לוחץ. תצא מאחורי הקלעים. תצא מאחורי הקלעים. למי שאומר. יאללה כפיים! מעגל מסביב לרון, מעגל מסביב לרון, בואו מעגל, מעגל כמו שעשינו אתמול, רגע, לא שומעים! מזל טוב. תודה רבה. יאללה, בוא נעשה לו